ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לבלומפילד, החזרה לשגרה. מתחילה ממש הערב, מכבי תל אביב והפועל ירושלים נפגשות כאן בגביע הטוטו במסגרת הקרב על המקום השביעי. של כהן. מקפיץ, מקפיץ טוב. זו ההזדמנות והכדור בעמוד. אולי עכשיו, כהן גול בועט, הכדור חומק החוצה. הנה שוב חטיפת כדור של הפועל ירושלים, עכשיו זה צריך להגיע, והשטה והכדור הולך החוצה. אולי בכל זאת מכבי תל אביב, לקראת ההפסקה, גויגון, משאיר את הכדור. בריקה, פרץ עוזב את זה, פיבן מגיע, כדור אל ג'רלדש, עכשיו בנגיעה אחת, מעביר טוב למרכז, זה אבי עוזב, וגויגון מבקיע! אז 20 דקות של מנוחה והתקפה אחת שמספיקה כדי להעלות את הצהובים ליתרון עם מסירה של זהבי בלי נגיעה, הוא פשוט מקפץ מעל הכדור, מאפשר לגויגון להגיע ולהכניע את שבי. עדיפה נוספת של שבי ועוד עדיפה של שבי, אבל השני ממש ממש מתקרב. בנו עוברים עם הכדור, כדור גבוה, מגיע טוב, וזה עולה גבוה. פרץ משאיר את הכדור, והנה הטעות, ולוקאסן מאבד, ועכשיו זה צריך להיות שוויון, וזה לא! איזו עדיפה של טננבאום. פרץ מקבל את הכדור, יובנוביץ' נכנס, ועוד אחד! תורג'מן, יובנוביץ', עכשיו, כן. מגיע לו. 2-0 מכבי תל אביב, שבי נכנע אחרי שלושה ניסיונות. אבל עכשיו חטיפת הכדור, אין שם עבירה, ויש עדיפה של טננבאום. 2-0 למכבי תל אביב. שזוכה במקום השביעי בגביע הטוטו.